בשנים 82-83 זמרים צעירים מנסים לפרוץ לתודעה הציבורית. בינתיים האירוויזיון הופך להיות שם דבר. או שאתה שם, או שאתה לא קיים. התחרות הופכת להיות צבעונית יותר, מעניינת יותר ומאתגרת. גם התלבושות בהתאמה, פחות או יותר. והשיער, בערך. והמדע. ובינתיים בארץ, מלחמה. מלחמת עופרה וירדן. הנה ב-83 שוב אנו יוצאים לדרך, כאשר על סמך ניסיון העבר אנחנו מקווים ששוב נגיע למקום הראשון בתחרות הזמר אירוויזיון, שהשנה הזו תארך במינכן. באמת, הקדם האירוויזיון היה שיא מדורת השבט. כולם ראו את זה, כולם דיברו על זה. אז כל המדינה מסתובבים מסביב לטלוויזיה ורואים את התוכנית. זהו סוג של מקפצה שאתה יכול להגיע לחוץ לארץ. שמעו אחי, אני עוד חי, ושתי עיניי עוד נישאות לאור. שירים לאירוויזיון אסור שיהיה בהם טעות חטא, כי האירופאים קשה להם עם אותיות הגרוניות, ולכן כל אלה שכתבו את השירים בעברית לאירוויזיון השתדלו שלא יהיה להם טעות חטא, עד שבא אהוד מנור וכתב ב-83, שמעו אחי, אני עוד חי. תופרים איזה משהו מיוחד, ככה, בלי חטים, עיינים. תראה, אתה יודע, כל התיאוריות האלה, לפי דעתי, התפתחו בעקבות הצלחות או כישלונות של שירים. אני כתבתי גם את חי, זה השיר עם הכי הרבה חטים בשפה העברית. חי, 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 כן אני עוד חי, זה השיר של סבא, שר כמו לאבא. הפורמט הזה של ארץ ישראל, משהו פטריוטי, משהו שמזיז לנו, יכול מאוד להביא נקודות. אתם מה, רקדתם עם עופרה את הריקוד? בוודאי, כן. היא הייתה עופרה ואתם הייתם המלוות? בוודאי. או שהיא הייתה המלווה ואני הייתי עופרה. כן, באמת? כן, בהחלט. השיר בלי די, אברוס ידיי. הם רוצים, אבל רק אחד יכול, כמובן. ועל כן מתבקשים צוותי השופטים עכשיו להתחיל לסיים את עבודתם. אנחנו רוצים להדגיש כאן שחברי הצוותים הללו נבחרו מתוך כוונה שלא יהיו ביניהם מוסיקאים מקצועיים או מי שעיסוקם קשור בעולם הבידור, אלא סתם חובבי זמר קל. טוב דני, ערב טוב דליה, שלום רב לכולם מצוות השיפוט של העיר הגדולה. ערב טוב דליה, ערב טוב בטבריה. ושבוע טוב למאיר איינשטיין בחיפה. ירדנה ארזי נצנצה שם בשיר מספר 11 עם 32 נקודות. ולהקת קסם 28, עופרה חזה, סליחה. עכשיו עופרה מוליכה בראש, עופרה חזה עם 41 נקודות, ירדנה עם 40. כן, המאבק היה, אתה יודע, זה תמיד האנשים שמתלווים אליהם, הם הנאבקים. לא, אני לא עופרה ולא ירדנה נאבקו, ואני חושבת שאפילו הם היו באיזשהו קשר נחמד. ובכן, עופרה חזה, כפי שאתם כולכם יכולים לראות, מובילה כרגע עם 53 נקודות. מלחמה הייתה בין המעריצים, שזה יהיה ברור. בכל תקופה יש ככה... מחנה כזה או אחר. בדיוק, וזה לא היה ביניהם. שיר הוא שיר לירדנה ארזי. שיר מספר 11, 12 נקודות בחיפה. שיר מספר 3, 6. שיר מספר 5, איזוליר בן קולמי, 5 נקודות. 5 ל-5. 3 נקודות לשיר מספר 10. שיר מספר 7, 8 נקודות. אתה יושב וצופה, כמו כולם, על הניקוד, ואתה מוביל, ואתה בטוח שאתה, זהו, זה בכיס. אני מעולם לא לקחתי את זה כקרב אישי ביני לבין מי שכתב את השיר מולי. זה קרב של שירים, לא קרב של אנשים. לא יכולתי לשאת את המתח,
וביקשתי, נכנסתי לאמבטיה, סתמתי את האוזניים, וביקשתי מאחי אייל, שכשהוא עם עופרה זוכה, שיצרח. וכך היה, הוא צרח, ואני יצאתי בצרחות גם אני. גבירותיי ורבותיי, אפשר למחוא כפיים. אנחנו רואים מיהו השיר שייצג את ישראל בהצלחה בתחרות האירוויזיון הקרובה, חי. הדרך חזרה מבנייני האומה לכיוון תל אביב, זה היה ממש מכה. שיר הוא שיר אמן, מגיע למקום השני בהפרש של נקודה אחת. וגם שאתה מבואס מהפספוס על נקודה, ואתה אומר, וואלה, היינו באמת, הגענו. מירי החמודה בת ה-14 שיושבת כאן לצידי, תהילה בין השופטים וריכזה את התוצאות. כמה שבועות אחר כך אני פוגשת את רפי גינת. רפי גינת היה אחראי על נקודת השיפוט בתל אביב, והוא אומר לי ככה, משרווה לי משפט, הוא אומר לי, את יודעת, בעצם את היית צריכה לזכות. אמרתי לו, למה? אמר, אחר כך כשנגמרה התחרות וספרנו את הקולות עוד פעם, ראינו שאת קיבלת יותר. כשהשיר נבחר, וידעו שנוסעים עם חי למינכן, אז דורין מיד החליף את כל הבגדים לצהוב, למען יראו ויראו. למה? תלאי הצהוב, כמובן. הסטייטמנט הזה של לשיר חי חי חי, עם ישראל חי על אדמת גרמניה, היה בזה מטען הרבה יותר גדול והרבה יותר נוגע. הייתה התרגשות עצומה, גדולה מאוד. היו המון אנשים מחוץ לבית. בדיוק. היו במתח איתנו ושרו, אנחנו הגברנו ככה את הטלוויזיה גם שהם יוכלו, כדי שהם יוכלו לשמוע. להיות בבמה שרואים אותך 500 מיליון אנשים, זה פשוט מטורף. זה דבר שלא קורה גם, לא כל יום גם לאירופאים. מה היה הרגע הכי מרגש שעברת באירוויזיון ההוא במינכן, גרמניה? כששרתי את השיר על הבמה, אני חשבתי על כולם, ולא עניינה אותי בעצם התחרות עצמה כמקום ראשון או שני. רציתי לתת גאווה וניצחון לכל היהודים באשר הם. אני עוד חי, ושתי עיניי עוד נישאות לאור. אבל את עופרה אני רצתי מילדות, אז כשהיא הגיעה כמעט עד הסוף שמה, זה היה מאוד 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 משמח, מאוד מרגש. קודם כל, נתגעגע לעופרה חזה שהלכה, כך צעירה. אל נא תאמר לי שלום. אני כל השנים חושב שהזיכרון הילדות שלי הראשון, שאני ממש זוכר בבירור, זה עופרה חזה על הבמה, עם הצהוב והלבן והמיקרופון והרקדנים. היא הייתה עופרה, דודה עופרה. היא הייתה מאוד משפחתית, חמה ואוהבת. כולנו אהבנו אותה. בשבילנו, עופרה חזה זכתה במקום הראשון.